פינת הארכיטקט. פרויקט התחדשות עירונית הוא מסע ארוך ומורכב לכל יזם שמתחיל בשלב הקריטי, מכרז היזמים, קרב היזמים על האמון של הדיירים. כדי להבין כיצד התכנון האדריכלי יכול להפוך לכלי ניצחון במכרז, נמצאת איתנו באולפן האדריכלית דנה ליר אלעני, המנהלת והכוח המוביל במשרד ליר אדריכלי, משרד המשלב ניסיון של 4 עשורים של הדור הראשון, יחד עם חזון תכנוני עכשווי של דנה, הדור השני בהובלת המשרד. מה שלומך? שלום לך עופר, מה נשמע? אז אחרי פתיח כזה אולי עוד 2 מילים על המשרד. אנחנו במשרד, יש לנו ניסיון של 40 שנה. אנחנו מתמחים במגורים, בהתחדשות עירונית, טבעות גדולות, וגם עושים בנייני משרדים. זהו, יש לנו הרבה פרויקטים עתירי יחידות דיור, בכל מיני אזורים בארץ, וגם אנחנו עובדים בשיטות המתקדמות, בבים, ברביט, בכל פרויקט. אז יזמים רבים ניגשים למכרזים בהתחדשות עירונית עם הצעות עסקיות טובות, ולמרות זאת התוצאה הסופית לעתים מאכזבת, והדיירים בוחרים במתחרה. איך משרד ליר אדריכלים הופך כלי מנצח עבור היזם ועוזר לו לסגור את הפרויקט, והנה יש לך פה יזם, אז את יכולה לכוונן. כן, היום, אתה יודע, זה נורא שטחי, אני ככה, אבל מה שמנצח היום זה הדמיות, שתלושות מהמציאות, אבל אתה מגיע פה הדמיות, אתה מגיע בעבר שאנחנו היינו ניגשים לעסקה או לפרויקט, וצריכים להגיש, אז אתה רואה שהמתחרים, אחד בא עם פירוטכניקה כזאת, ואחד בא עם ארזי יין, ואחד בא... היום הדמיות, כולם באים עם הדמיות, וכמה שיותר פומפוזיות. בסוף אין קשר למציאות. בדיוק, אז אנחנו דבר ראשון, לפני שאנחנו מתחילים עם ההדמיות, אנחנו מאמינים שלכל בעל דירה יש חששות, ואם אנחנו נופלים איפה שהחששות שלו, אנחנו נופלים במכרז. אוקיי, עכשיו, אנחנו בליר אדריכלים, לפני שאנחנו מגיעים למכרז, אנחנו בעצם מנתחים את הסיטואציה מול בעלי הדירות, ואנחנו בודקים מה המצב איתם. לפי הניסיון שלנו, אלה החששות שבדרך כלל יש להם. אז הרבה פעמים יש להם חוסר אמון כללי. הם חוששים, יש להם חוסר אמון גם ביזם וגם בכל התהליך של התחדשות עירונית. הרבה פעמים הם חוששים שהיזם רוצה למקסם את הזכויות שלו על חשבון הזכויות של היזמים. ויש להם גם פחד, נגיד, מסחבת, מעיכובים, הם מפחדים שהיזם יחתום איתם על הפרויקט ואחר כך לא יקדם אותו. וגם הם חוששים מאיכות ביצוע ובנייה ירודה. אז ברגע שאנחנו עולים על מה החששות, אנחנו מבינים, אנחנו יכולים לתת להם ביטחון. אבל בעצם בשלב הראשון כאדריכלים מתכננים, אתם עוזרים ליזם לנטרל חסמים רגשיים וחששות עמוקים של בעלי הדירות. אז איך זה עובד? נכון. כי בסוף באמת, את יודעת, הבטחות וחלומות זה מה שהיום משחק, וזה חוסר אחריות משווה בסוף. אז תראה, מהניסיון שלי דווקא, הרבה מאוד יזמים כן נוקטים בשיטה כנה, וזה מאוד מאוד חשוב, ואנחנו פה כדי למנף את היושרה ואת המקצוענות של היזם, וזה מה שאני חושבת שחשוב גם לדיירים. אז דבר שאנחנו מחזקים את האמינות של היזם, על ידי כך שאנחנו מגיעים ויש לנו ניסיון של 40 שנה בתכנון וביצוע, דבר שני, אנחנו מבססים את האמון של הדיירים ביזם, על ידי זה שאנחנו משקפים שקיפות, אנחנו מדברים על כנות תכנונית, וגם אנחנו תמיד מכינים את שיעורי הבית שלנו, ואנחנו מגיעים מוכנים. ואנחנו בעצם, וככה אנחנו בעצם יכולים, בעצם כמו שאמרת, אנחנו חייבים לתת את ההדמיות שצריך, אנחנו מגיעים עם תשובה לכל שאלה, ואנחנו מגיעים עם מצגת מדוגמת, וככה אנחנו בעצם מראים בעצם לשקף את הדייר באותה מצגת, באותה פרזנטציה. אז דבר ראשון, כמובן אנחנו מדברים קודם עם היזם, אנחנו מבינים בדיוק מה הדרישות שלו, ומה החלומות שלו, ומה בעצם, מה חשוב לו, וגם אנחנו הופכים בשבילו לכלי משמעותי של מחירה, ב3 אופנים. אנחנו, דבר ראשון, אנחנו יודעים להציע לבעלי הדירות תמורה מוגדלת ותחרותית, בגלל שאנחנו יודעים למקסם את הזכויות של השטח. בנוסף, אנחנו מראים לדיירים שהפרויקט חשוב לנו, ואנחנו נקדם כמה שיותר מהר, אנחנו נצמצם את הזמן של הטבע, נצמצם את הזמן של היתר, ואנחנו לא נסחוב אותם, ואנחנו נימנע מסחבת, וגם אנחנו נותנים את אפקט הוואו, שזה מה שדיברת. אני רוצה לשאול אותך שאלה. אני חושב לעולמות שלנו, היזמים, איך אנחנו בוחרים? איך אנחנו ניגשים לבחור משרד אדריכלים, כי יש המון, ואנחנו מנסים להבין. ואני חייב להגיד לך סוד כמוס, זה לאו דווקא באיכות שלכם. זה כמה אתם חזקים באותה עיר שבה אנחנו הולכים לתכנן. ואתם לא חזקים רק באינסטגרם, בסושיאל שלכם, אלא באמת, מי יודע לדלבר לי, בסופו של יום זמן זה כסף.
אז יש פה גם עניין של איכות כמובן, אבל בסוף זה סוג של execution. אתה צריך בסוף לדלבר, ואם אתה חזק ביד, תני לי את החוזקות שלך. אז לא, אז דווקא יש לי משהו להגיד לך על זה, בתור יזם. שתמיד שואלים אותי, באמת, איפה את עבדת בעבר, חיפה, תל אביב, אבל בתכלס, בסופו של דבר, היום עם העולם של הרישוי הזמין, יש כל הזמן שינויים בחוקים, וגם החבר'ה בעירייה כל הזמן מתחלפים. אז גם אם לצורך העניין, בניתי בתל אביב 3 פרויקטים, זה הניסיון שלי, ומפה צריך להתקדם ולבוא עוד פעם לעירייה ולשאול את כל הדברים. ובעצם כשאתה לוקח אדריכל, אתה לא לוקח מאחר, אתה לוקח לא רק מישהו שבא ומסדר לך בעירייה. לא, שיצר מערכות יחסים שנוח לו לעבוד איתם באותן ערים לא, לגמרי, אבל עוד פעם, זה מאוד חשוב לשים פה את הדגש על זה שיש לך מאחרים, אתה יודע, אנשים שמכירים את הפקידים, יש מישהו גם מהנדסי העיר, אגב, מתחלפים. כן. אז חשוב לקחת אדריכל שגם עושה את כל העבודה שלוקחת 15 שנה, ולא רק עם השיח, עם העירייה. כן. וגם מכירים את מהנדסי הערים. אבל איך עוזרים למשל לדאוג שהוא ייבחר, זה גם חלק מהתהליך. אז זהו. אז חשוב שהיזמים יבינו שמשרד אדריכלים הוא כלי משמעותי שיעזור לנו לנצח במכרז הדיירים. נכון. ואם יזם ידע לבחור את הכלי הזה נכון, זה מה שבעצם יעזור לנו לנצח. נכון, אני מסכים עם כל מילה. אנחנו ניגשים עכשיו למכרזים, מכרז מאוד גדול, ויש לנו כמה קולות במשרד עם מי ללכת. זאת אומרת, אנחנו מכירים, באים ללכת, ואנחנו לא באמת יודעים. לי היום אין את הכלי האמיתי לדעת מי ייקח אותי הכי מהר ואיכותי בעיר מסוימת. ומה התובנה האסטרטגית המרכזית שכל יזם צריך לקחת מהשיחה הזאת על תפקיד האדריכל במכרז דיירים? אז זאת תובנה. התובנה היא שבעצם אנחנו צריכים להיות ביחד, לעבוד ביחד, ואנחנו צריכים ללכת ביחד לעירייה, לעבוד על הפרויקט ולעזור לדיירים להגיע להחלטה הנכונה. אז כן, ובאיזה שלב לקחת אדריכל? זה נורא חשוב. באיזה שלב? בשלב הראשון. באופן מיידי, ולעבוד איתו. כן, גם על הבדיקות התכנות וגם מסכים. אז אני חושב אבל שאת יכולה גם לתת איזה כמה מילים בכל זאת על הניסיון שלך בהתחדשות העירונית, כדי לראות את ההבדל בין ערים. כלומר, אם את ניגשת בחיפה או ניגשת בתל אביב או ניגשת בבאר שבע, האם את הולכת באותה צורה? לא, אז באמת כל עירייה היא מאוד מאוד שונה. למשל, כשאנחנו מדברים על עיריית תל אביב, אז יש המון בירוקרטיה שצריך לעבור, ואתה בכלל לא יכול לפגוש את מהנדס העיר. זה מאוד מאוד קשה. ויש מקומות שאתה נכנס לעירייה, ואתה באופן מיידי מדבר עם מי שצריך לדבר, וסגר את הסיפור. אז בהחלט זה חשוב לבוא ולעשות את הצעדים האלה. אז תודה רבה, היה מרתק לאדריכלית דנה ליר, אני מנהלת משרד ליר אדריכלים. אני בטוח שגישת האדריכלות שלך היא אסטרטגיה מנצחת לכל יזם שמחפש לזכות באמון הדיירים ולסגור את הפרויקט. תודה ושבת שקטה. מה שמדהים זה שעם 40 שנות ותק, עם נראות של סוף כיתה ט'. אז אני לא יודע. גם אתה, אתה נראה $1,000,000. איך קוראים לו? בקם. שיחקתם אותה. טוב, אז תודה רבה, סיימנו. תודה על ההאזנה, תודה לשחר רז שליווה אותי, לרוני טיקוצקי המפיקה, למאיה קנולר הטכנאית ולטל אלפקס על הדיגיטל. שבת שלום. וישי ריבו, הבוקר יעלה. שחר, נו. באמת, אני מקדיש את השיר הזה באמת לעובדי קונטמפו. הם השותפים שלי, המהממים שלי, אני אוהב אותם כל כך הרבה, והם כל מה שאני היום, זה שלהם.